Shalom Yaakov, Prugus Ney, Prugus Estelasia. כשעובדים עם סינו HPP עם עופות חשמלי, יש שני דגשים מאוד חשובים כדי שיהיה חיבור מלאה שישאר הרבה זמן, לטווח ארוך. זה החיבור החשמלי. אני כבר החלטתי את הצינור, מאוד מאוד חשוב לגרד את הצינור. אתה עושה ככה מסביב, עד לעומק שייכנס הנוף החשמלי. אני רואה הרבה אנשים שלא עושים את זה, וזה מאוד בעייתי. אחרי שאתה מגרד, אתה לוקח אתנול, את מסביב, זה גם, זה מנקה את השטח, מוודא שיש חיבור מלאה, אתה מחבר את זה, מחבר את המכשיר, ואיך אתה יודע שזה סיים? קודם כל הנורית די יעקב, גם אתה תראה את המחבר שלו, הקטע הצהוב פה בחיבור של דיבורית, הקטע הצהוב פה יוצא החוצה, ככה אתה יודע שסיימת את ההחמה. יום טוב, have a good day.